אופה, איזה מקום, איזה סיום ליום משוגע, ככה בשקיעה המהממת של הרי אילת, ונוף מהמם לים סוף. מה זה אילת? קניונים וסטלבט בבריכה במלון? אז זהו שלא ממש. שלושה ימים באילת בלי בטן גב, התחלנו. קמנו היום בבוקר ככה עם אור ראשון, שתינו קפה ואנחנו יוצאים למסלול שלנו, הקניון האדום, כולה שעתיים הליכה, מסלול ממש קליל ומעגלי. כל הקירות פה של הקניון אדומים לגמרי. נוצר מין צורה כזאת יפהפייה, חלקה, עם כל המים שנסחפו פה כל השנים. יש כמה מקטעים של יתדות, קחו את זה בחשבון. מי שאוהב רק ללכת בלי להשתמש בידיים. אז עכשיו אני הולך להתנסות בפעם הראשונה בקורס צלילה חופשית. אני צולל המון מחיילים, אבל הפעם הראשונה אני הולך פשוט לקחת אוויר ולרדת למטה. זה קצת יותר מסובך, בואו ללמוד את זה יחד איתנו. אנחנו היום ניכנס למים, פותחים חבל שיורד לעומק של 10 מטרים, ואנחנו מפני המים נתחיל לצלול. לאט לאט אנחנו נתחיל להעמיק. כל משיכה שאתה תיתן, אתה תמשוך, תשווה לחצים באוזניים. השאיפה היא שתעבוד לאט. שתהנה, אתה יכול לעצום עיניים, לשחרר. זה הקסם בצלילה חופשית, אה? וואי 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 וואי, צלילה חופשית, תראה, אני בא! זהו, צללתי. מספיק? טוב, היינו עכשיו איזה 4 שעות לתוך המים, צללנו, ירדנו, צללנו, ירדנו, והגיע הזמן להתפנק עם ארוחה ככה על חוף המגדלור. צ'יפס ושניצל, מה צריך יותר מזה? לחיים, חבר'ה, we did it. ירדנו למתחת ל10 מטרים. עכשיו אנחנו ישנים במקום שאני ישן בו בפעם הראשונה, נקרא חוות הגמלים, כן, כן. היופי פה זה שזה קמפינג, אבל איכותי, יש מזגנים בתוך המעלים האלה שאתם רואים, והמחירים נוחים בהתאם. אנחנו עכשיו יוצאים ל... גייזרים, כן! אין דבר שאני אוהב יותר מטיולי טרקטורונים, אין! אין ולא אין! כיף לנו! אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו בפארק הצפרות, שזה מקום מטורף לראות ציפורים נדירות. עכשיו הם לוקחים פה ציפורים שנודדו לכאן והם במעקב אחריהן, מודדים להם את אורך הזנה ואם יש פשפשים, מצב בריאותי בכללי, ואז משחררים אותם חזרה לטבע כדי שימשיכו לעוף ולמדוד. לאן הם תסעות עכשיו? אירופה ואסיה. אה, אפשר לבוא איתך? חיים שלי. חבר'ה, אנחנו במבשלה באילת, תואמים את כל סוגי הבירות שקיימים בעולם. או פה, יש פה גם קיות, גם חיטה, גם מתוקות. שיהיה לחיים, חברים, לא נשתקר. היום אני הולך להתנסות במשהו חדש שנקרא גלישת ווינג, זה סוג חדש של גלישה שזה מין גלשן עם חרב כזה וגם מחזיקים מצנח בידיים כדי להשתמש ברוח וליהנות מהחיים האלה. אז בואו תראו, נחכה לכם הפתעות, יאללה בלגן. שתי ידיים, מרפקים לצלול, אחורה. לא תהיה תנועה. אוקיי? וואו, מושך. מושך, זה איך שהוא מושך, יש רוח, אנחנו באילת. היה פשוט מטורף, שתיתי קצת מים, אבל בכללי היה ממש כיף, ובא לי להמשיך להתאמן על זה. הטיול באילת, רכשתי בו סקירים, אכלנו מלא, אז אני באמת, באמת, היה לי כיף, באילת, לא רק בטן גב, חברים יקרים.